נירו, איפה אתה ממליץ לטייל השבוע? אוקיי, שאלה מצוינת קודם כל. כן? ובשביל זה באתי לפה. אמרתי לכם לקחת כל מיני מקומות לטייל בארץ, היום אנחנו נהיה טיפה יותר באיזי. אתם מכירים את זה שהילדים באים אליכם ואומרים, תביאו לי כספת פה, תביאו לי את זה, ואז אתם זורקים איזה משפט בנונשלנטיות, מה, לרוטשילד? אין להם מושג מה אתם אומרים, מי זה רוטשילד, ורוטשילד זה אשכרה בית קפה מגניב בתל אביב. כן, אנחנו יכולים לסגור את הפינה שאתה מודע לזה שילדים לא מבינים ואומרים להם את זה. אני בשבתות, התחביב שלי במקום לגייס, אני פשוט יוצא עם משפחות, עושה טיולי משפחות. כן? מטייל, משתובב איתם, קצת טיילים, קצת זה, ובאמת השוס זה סדנאות גיוץ שאנחנו עושים לכל הטיולים. תקשיב, אם היית מדריך טיולים שלי, ברור היית יוצאת לי יותר טיולים. אז אתם מוזמנים? יש כמה מדריכים גם מדריכים תמיד שעושים כבוד. לא, אז הנה, אתה מחזיר את זה, זה יותר... טוב, רגע, אני אגיד, כן. אבל טוב שאת אומרת את זה, כי לרוב יש גם מדריכים שאתם לא כל כך רוצים לשמוע, נכון? נכון. בדיוק בשביל זה אני מציג לכם את המערכת עזרה לילדים, אני אקרא לזה. הילדים יוצאים לטיול, הם רגילים לפייסבוק, למסך לגן, מדברים איתם תוך כדי שהם כאילו עושים דברים עם אצבעות ככה. חבר'ה, אנחנו הולכים להביא להם פעילויות, להוציא אותם מהאייפון ומהפייסבוק, סלש כל הדברים האלה, סקיטר סומן, לא חשוב, ובעצם כל הרעיון הוא לתת להם כל מיני הפעלות שהם ייהנו יותר מהטיול, ולא צריך מדריך שבאמת ילד תראו פה, תראו שם. שימו לב, אני אראה לכם ערכה מדהימה של רמת הנדיב. קודם כל, מה זה רמת הנדיב? ביקרתם, הייתם? ברדה בתל? בגיל 10 בבית ספר כזה, לא? גם לי יש תמונה ליד השעון שמש או שעון צל. זה עדיין עובד שם, לא? שמש יש. לא, אבל זה עדיין קיים. זה עדיין קיים, עדיין קיים, וזה מה שאני תמיד בנוסטלגיה מטורפת. אבל קודם כל, מה זה הגן הזה? גן מרשים ביותר, אני קורא לזה גני ורסאי ישראלים, קצת יותר ללא בג'ט מתרסאי, אבל עושה את העבודה. יש לנו תמונות מדהימות, מפלים, פכפוכים של מים, עצים, שיחים, מספר עצום של פרחים, ובגלל שאנחנו באביב, זה בדיוק הזמן הנכון ללכת לראות את זה. זה שער הכניסה, המרשים ככה, אתם ממש מרשים שאתם בחו"ל. לרגע, הכל נתיב ומצופח, והכי חשוב חבר'ה, הכל בחינם. זאת אומרת, אין שום הוצאה של כניסה לאתר, ובגלל זה אני ככה לוקח אתכם למשהו אחר, וזה מה שאתם רואים את הילדים פה, באקסטזה, עם כל מיני הפעלות, שאם אתם כבר לא מוצאים את הכניסה לאתר, למה לא לפנק בעוד איזשהו משהו נחמד שיניב את הסיור. נהדר. אז ככה, בזמן שאתם מטיילים, אני אתחיל מהדבר המדהים הזה, שנקרא אגדת אחת קרן, זה ספר שככה רשמו על... זה החלום שלי שהגיע לי, בבקשה. סוס חד קרן. זה חלום של כולם, תמיד, כן, עשו סקר, והוכיחו לא. אבל מה שבעצם קורה, זה שכולם מתלהבים לך קרן, והסיפור אומר שאחת קרן נכנס לתוך הגנים שם של גני הנתיב. יש לנו כל מיני פעילויות של כתב ברייל ותמונות, ומאחורה יש לכם, אני ממש מתלהב עכשיו תמונת בן ארבע, יש לנו ממש כל מיני עזרים כאלה, מראה, שקף, שבעצם כל מיני תחנות בדרך גורמות לכם בעצם קצת ללמוד יותר על הסיפורים, אבל בצורה הרבה יותר כיפית, את יודעים, פאנית ופעלתנית. את זה אפשר לקנות שם, נכון? זה קונים שם, זה 45 שקלים, אתם לא משלמים כניסה לאתר, זה ממש מומלץ. עשיתי את זה עם קבוצה, וממש התלהבו מהדבר הזה, זה ממש אטרקטיבי. ומה קורה שיש לילדים יותר קטנים? מה? שימו לב, יש שם מה שנקרא על עלים ברמת הנדיב. יש בעצם המון המון עצים, אמרנו, יש עמודים קטנים ליד כל עץ, ובעצם הילדים מה שהם עושים, כן, זה החוברת הזאת, הם כאילו לוקחים את הדף, שהוא בעצם ריק, איפה המצלמה? היי. לוקחים את הדף, שמים את זה על העמוד, ועושים כזה כמו שאנחנו מכירים שעשינו פעם, וזה מלחוי עלים. מחוי, למדנו מילה חדשה. ובעצם ככה יש להם את כל העלים שיש בעצם בפארק, בגנים, נורא מגניב, הם נורא אוהבים את זה, אבל חבר'ה, היעלון שבכתר, היעלון שבכתר הוא בעצם אחוזת הכתר של אלון רוטשילד ואשתו. משהו נורא נורא מרשים, נכנסים לתוך מערת קבועה, נורא חשובה, נורא קודרת כזאת, אבל יש כל מיני סימנים של לבבות וכל מיני דברים נחמדים, כי תושבי היישוב נורא אהבו את הברון הנדיב שככה תרם כסף ועשה את כל מה שהוא עשה. אם אתם לא יודעים מה הוא עשה, תעשו גוגל ככה פה ושם, ותלכו עם קצת יותר אינפורמציה שהילדים ישאלו אתכם פה ושם שלא תדעו לענות. ועוד פעם, אם אתם באמת לא יודעים כל כך, יש לכם כל האינפורמציה בדברים האלה, ולא רק זה, זה מוריד לכם לחץ. אתם לא צריכים להגיד, אני לא יודע שום דבר על הברון רוטשילד, ואשתו ומה הוא עשה. הכל כתוב פה, הילדים באקסטאזה, ואתם יש הזמן לעשות תמונות, לעלות ולהשוויץ לכולם שהאתר הזה בחינם, מגניב, מומלץ, ויש אחרי זה חניון ממש באזור, שאתם יכולים לעשות פיקניקים, אתם יודעים, אפשר לחולים, רק לעשות. יפה. למה אני פה? כאילו היית צריך...
לשכנעת בסוף לתת את המשפט שלנו. את הפן החינוכי. שאני לא אתבלבל. לא, אני אתבלבל. וואי, יצאת לפני שאתה יוצאים את יאללה. יצאנו, יצאנו.